היא השינויים בעולם הערבי. כולנו ראינו מה קרה במצרים, בתוניס, בסוריה, מה שקורה עכשיו. איך השינויים האלה אמורים להשפיע על היקף הסכסוך, על השלכותיו? נשאל אתכם. הרייס. נפתח. אז קודם כל, גם כן, תודה גדולה ללירון ולאורל, שנותנים כחסות לאירוע הזה. תודה לרועי, התותח שארגן את האירוע הזה, רועי הרכז שלנו בכל אחד. בכל מקרה, לגופו של עניין, שומעים אותי טוב, לגופו של עניין. תראו, על האיומים שמגלם האביב הערבי או החורף האסלאמי או בקיצור המהפכות הדמוקרטיות או האנטי-דיקטטוריות בעולם הערבי שמסביבנו, שמענו הרבה דברים, שמענו הרבה פנטזיות שאנחנו מגיעים לוודסטוק של המזרח התיכון ושהולך הכל להיצבע פה בוורוד, ושמענו מנגד נבואות זעם על כמה מסוכן התהליכים. אני חושב שהמציאות כמו תמיד היא קצת יותר מורכבת מצבע אחד, לצד איומים מאוד רציניים שבאים על מדינת ישראל כתוצאה משינויים, בריתות שהיו לנו שעכשיו עומדות בסימן שאלה, יש גם הזדמנויות. אנחנו מדברים רבות על איומים אסטרטגיים ויש גם הזדמנויות אסטרטגיות. יושבים כאן באוניברסיטה הזאת, אני בא מאוניברסיטת תל אביב, יושבים כאן לא מעט חובשי כיפה, ואני חושב שלהסתכל על מאות מיליוני ערבים כגוש אחד, זה בערך כמו שהם היו מתייחסים לכולכם, חובשי הכיפות פה כמאה שערים כולכם, או נוער שעות כולכם, או סרוגים בורגנים מהטלוויזיה כולכם. ואני חושב שכולכם יודעים שהמציאות יותר מורכבת, ואם בעולם הזה יש 200 איש, אז יש כאן בטח 400 דעות, וזה מה שאני מנסה להגיד. וזה מה שאני מנסה להגיד על אותם שינויים בעולם הערבי. יש גורמים מתונים, לא סוד גדול שגם הגורמים המתונים, זה שלמשל לצידי, אינם חובבי ציון, אבל גורמים מתונים ופרגמטיים, ואומר מוכנים להתפשר ולהכיל את קיומנו פה. ויש גורמים קיצוניים ומשיחיסטים ופונדמנטליסטים בתוך מאות מיליוני הערבים שמקיפים אותנו. ואני חושש משני דברים מרכזיים. אני חושש ממצב שבו בחסות הקיפאון המדיני שיש לנו היום, ובחסות הרחבת... בחסות הקיפאון המדיני שיש לנו היום, ובחסות הרחבת בנייה בשטחים שבה ישראל התחייבה שתקום מדינה פלסטינית, שאתה מקדם נפתלי, נשמע ממנו עוד מעט, אבל בחסות אותו קיפאון מדיני, הפונדמנטליזם חוגג, ואם יש איקס של פונדמנטליסטים בעולם הערבי, הוא גדל פי כמה וכמה, כי הנה אנחנו במו ידינו מחזקים אותו. רוצים כמה דוגמאות, רק מהשכונה שלנו, אני חושב שכולם יסכימו פה שכאשר התנתקנו מעזה חד צדדית, ובקמפיין שבא מיד אחרי זה בבחירות הפלסטיניות, וזה נזקף לזכות החמאס, עשינו טעות כבדה. וכשהסרנו את המצור מעל עזה בממשלה הנוכחית, עקב לא שיחות שלום או דיפלומטיה, אלא עקב משט רצחני מטורקיה, עשינו טעות. ואני חושש מאוד מההשלכות של שחרור 1,027 אסירים בעסקת שליט, שגם כן היו לא במסגרת של עסקה עם הפרטנר שמכיר בנו, אלא עם הפרטנר שבאופן מוצהר לא מוכן לוותר על האג'נדה של אלימות, לא מוכן לוותר על דחיית ישראל, ואומר החמאס. יש לנו דיבור של 20 שנים על שתי מדינות לשני עמים, ואנחנו מושיטים ידינו לשלום, מכירים באש"ף כנציג הלגיטימי של העם הפלסטיני מאז שנת 93, אם אני לא טועה, ולצד הדיבורים האלה, במעשינו אנו פוגעים ביכולת של אותם גורמים מתונים יותר, ושוב פעם, לא מדובר בחובבי ציון, אבל בגורמים מתונים יותר, למשול ולזכות בהכרה ובשלטון כשהעולם מסביבנו נתון למהפכות.
אז אני חושב שבקצרה, האביב הערבי הזה, או השינויים שמסביבנו במזרח התיכון, מציגים איומים רציניים וגם הזדמנויות. ומדיניות חכמה לא מתעלמת מאף אחד מהם. אני חושב שכיום אנחנו מאוד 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 שקועים בעומק הניתוח של האיומים, והרבה הזדמנויות. קחו דוגמה אחת, יוזמת השלום הערבית, מי ששמע עליה, אני לא שמעתי עליה עד שהייתי בשלבים מתקדמים בתואר השני, אז אל תרגישו רע. יוזמת שלום הערבית, 22 שרי חוץ ערביים מדי שנה מתכנסים במדינה אחרת בעולם הערבי ומאשרים אסטרטגיה של הכרה והכלה ונורמליזציה עם ישראל בתנאים שאי אפשר לקבל אותם פשוטם כמשמעם ואי אפשר לקבל אותם כפי שהם, אבל בכל זאת שינוי אסטרטגי שהעולם הערבי כבר עשור, ובפעם האחרונה שהוא אישר את זה היה ב-28 במרץ בבגדד כשהתכנסה הליגה הערבית, אותו מסמך שאומר הנה הצעת שלום של העולם הערבי. שוב, אנחנו לא מצפים שנקבל את זה ככה, אבל ברור שזאת הזדמנות שכפי שאת האיומים אנחנו לא ישר מסתערים עליהם במתקפה אלימה, אלא אנחנו בצדק שמים לב אליהם, נותנים עליהם את הדעת, מתכוננים לקראת האיומים. אנחנו לא נותנים את הדעת ולא שמים לב מספיק גם להזדמנויות, ועושים את הטעות העמוקה של לצבוע 300 מיליון ערבים באותו צבע, מה שהיה מקומם אותנו בצדק גדול, אם היו עושים אפילו רק דקה, סיום. סיום. טוב, ג'רמי, בבקשה. שלום לכולם, אני שמח מאוד להיות פה ולדבר ישר לחלק מהציבור הישראלי. אני חושב שזו הזדמנות טובה לשני הצדדים. לגביי, שאני אדבר ישירות לציבור, לחלק מהציבור בישראל, על מה חושבים אצלנו, מה העמדות של ההנהגה הפלסטינית וגם הציבור הפלסטיני, וגם כן לשמוע מאנשים, לפעמים תוקפים, מתנגדים, לא יודע, אבל זה רגיל. לגבי המצב באזור שלנו, מה שנקרא האביב הערבי, יש אנשים פה בישראל, אני שמעתי כמה מהם מדברים, שהם נושמים לרווחה, שלא עשו הסכם שלום עם הפלסטינים לפני מה שנקרא, או מה שקרה במדינות ערב, במיוחד האביב הערבי. בגלל ששם התנועות האסלאם פוליטיות ניצחו בבחירות, במצרים, בתוניסיה, במרוקו, בכל מקום כמעט, רק התנועות האסלאמיות מנצחות בבחירות. זה נכון. אבל יש פן אחר להשוואה הזאת. כי התנועות האסלאמיות לא רוצות להכיר בישראל, לא רוצות להיות חלק מהתהליך המדיני, אבל הן מקבלות העובדות. למשל, התנועה האסלאמית במצרים מכבדת את הסכמי השלום בין מצרים לישראל. לא היה הסכם שלום עם הפלסטינים, היו כל התנועות האסלאמיות בעולם הערבי מקבלות את זה כעובדה מוגמרת. עכשיו, כאשר מדברים שהנה בעולם הערבי הכל הולך לרעה, זה לא נכון. גם כן הם התנועות האסלאמיות והפונדמנטליסטים מנצחים בבחירות בגלל שהמשטרים הדיקטטוריים בעצם הרסו כל המפלגות החילוניות והלאומיות והשמאלניות בעולם הערבי. זאת לא אומרת שהאסלאם הקיצוני או פונדמנטליסטי יכול לשלוט להרבה זמן בעולם הערבי. כי בעצם מה שמאפיין את האביב הערבי הוא יציאת האנשים בהמוניהם לרחובות, שמדברים
מה שהם חושבים, וגם מקפיאים על השלטונות שם מה שהם חושבים. וזה חשוב, כי זו פעם ראשונה שהציבור בעולם הערבי חוצה את גבול השקט והפחד מהמשטרים הדיקטטוריים. ואני חושב שמסביב לישראל יהיה עולם ערבי אחר, עולם ערבי דמוקרטי, עולם ערבי שהשלטונות, המשטרים, יחששו מאוד לעשות דבר שבעצם מנוגד לאינטרסים של העמים שלהם. ואני חושב שיש עוד הזדמנות להנהגה הישראלית להשתלב במה שקורה אצלנו בתהליך מדיני מהיר יותר ולעשות הסכם שלום עם הפלסטינים ועם העולם הערבי על בסיס היוזמה הערבית לשלום שמדברת שהסכם שלום צריך להתקיים על בסיס גבולות 67 ופתרון צודק ומוסכם לבעיית הפליטים הפלסטינים. אני חושב שבישראל עכשיו יש רוב לפתרון של שתי מדינות, אבל יש בישראל חוסר מנהיגות. אין מנהיג אמיץ, ראש ממשלה, שיגיד בוודאות שאני מוכן ללכת על פתרון של שתי מדינות על בסיס גבולות 67. אני שמעתי את זה מאהוד אולמרט לפני כמה ימים בוועידה של ג'י סטריט, ושמעתי את זה מראש האופוזיציה החדש, שאול מופז, שאמר שהוא בעצם מוכן לתת את כל... וביבי שאמר את זה פה בבר-אילן, לא, אמר שתי מדינות, אבל לא אמר על בסיס גבולות 67, וזה ההבדל. אני יודע שליברמן מוכן לפתרון של שתי מדינות, אבל הוא רוצה לעשות טרנספר לערבים בישראל לתוך המדינה הפלסטינית שלו. אנחנו נאפשר. חברים, אנחנו נאפשר שאלות. לא, יהיו שאלות בסוף. לא, זה משהו שהוא מאוד... חברים, אני אתן ביטוי, תאמיני לי. אני אענה על כל השאלות. תשמעו, אני אענה על כל השאלה שלכם. אבל שתדעו שרק בזמנו של אהוד אולמרט, כאשר היה ראש ממשלה, התנהלו השיחות והמשא ומתן בין שני הצדדים על בסיס גבולות 67. והמחלוקת הייתה בין ההנהגה הפלסטינית לאהוד אולמרט כמה אחוזים מחליפים בין שני הצדדים. אולמרט דרש בעצם סיפוח של 5.6% מהשטח הפלסטיני, והפלסטינים אמרו שהם מוכנים רק להתפשר על 1.9% מהשטח. זו בעצם הייתה המחלוקת הראשית בין שני הצדדים. לצערנו הרב שאולמרט הלך לפני תום התקופה שלו, כאשר היה נגדו... אנחנו ניגע לזה, חייבים לאפשר למר בנט לדבר. אוקיי. רוצה להגיד את זה בצורה יפה, שני עמיתיי פה חיים בסרט. יש איזה עולם פה למעלה שנקרא לה-לה-לנד, שבונים טילים של תיאוריות ומצוינות בתיאוריה. רק אין שום קשר למציאות. טל פה לידי שאני אוהב אותו, אני אוהב את הבן אדם הזה, אבל מה הוא אומר? הוא אמר לפני רגע, אנחנו ידענו כל פעם, אנחנו הבאנו אפילו בשכונה שלנו הקרובה, כל פעם הבאנו את הטרור על ידי פעולות כאלה. בוא אני אגלה לך משהו. היה משהו שנקרא אוסלו, אתה היית די צעיר אז. הסכם אוסלו הלך כברת דרך לפלסטינים. אז לראשונה מדינת ישראל חטפה גל מתאבדים בתל אביב, בירושלים, בחיפה. אוטובוסים מתפוצצים כשאתם הייתם בני 6. היה זוועת עולם עם הממשלה שלך הכי רחוק. אז הגיע ביבי, נתניהו, בין 96-9, העסק נתקע ודווקא נרגע, שזה לא בדיוק. אבל אז בא מישהו והלך עוד יותר כברת דרך, קוראים לו אהוד ברק. והוא הלך ב-2000, חילק את ירושלים,
רצה לתת 97-98%, וכולנו פה ספגנו 1,600 הרוגים שהגיעו משטחי יהודה ושומרון לרחובות ישראל. אז אל תמכרו לנו כאילו הפעולות שלנו, או זה שאנחנו לא מספיק ותרניים, זה מה שמוליד את הטרור. בוא אני אגלה לך, בואו נבין את המציאות. יש פה גל איסלאמי שמקורו באיראן. כשצה"ל יוצא ממקום, איראן נכנסת לאותו מקום. יצאנו מלבנון, איראן בפנים. יוצאים מערי יהודה ושומרון, איראן בפנים. ומשלחים לנו 1,600 רוצחים. כשיוצאים מעזה, עם הסדר, בלי הסדר, איראן נכנס. מה לומדים מזה? מה ככה הלקח? בפעם הרביעית ננסה עוד פעם, והפעם נתפלל. זה כאילו יבוא איזה מהנדס, יבנה גשר, על הגשר הזה ימותו 1,600 ישראלים, ואז במקום לגלות לאיזה מקום ולעשות חשבון נפש, הוא יגיד לא, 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 לא. עכשיו אנחנו לא רק נבנה גשר אחד, אנחנו נגשר את כל מדינת ישראל עם הגשרים שלי. זה כל כך חסר אחריות הדבר הזה. עכשיו תראו, פונקציית המטרה שלי, אני לא יושב בבוקר ואומר איך עושים שלום. המטרה שלי היא קיום מדינת ישראל ועם ישראל בארץ הזאת. יהיה שלום, נפלא. לא יהיה שלום, יהיה בסדר, רבותיי. תפתחו תנ"ך, חילונים ודתיים. אף פעם לא היו תקופות של מאות שנים, ותשקוט הארץ 20 שנה, 40 שנה. וואלה, מדינת ישראל עשתה לא רע בשנותיה. אנחנו לא תלויים, אהוד אולמרט שכל כך אוהבים פה לצטט, הוא אמר משפט מזעזע. הוא אמר, מדינת ישראל, קיומה תלוי בהשגת הסדר. תראה, אתה השתגעת? קיומנו תלוי בהשגת הסדר, אני מקווה שיהיה שקט. עכשיו, צריך באמת להתבגר ולהבין שלא הכל לא העולם סובב סביבנו, יש פה עולם, יש פה דינמיקה. תסתכלו על הנבואות של האנשים לפני האירועים, לא אחרי. אחרי כולם היו נגד ההתנתקות. תסתכלו, תראו לי כמה אנשים היו מהשמאל נגד ההתנתקות. למעשה תראו לי אחד שאמר אסור לעשות את ההתנתקות, זו טעות. לפני הבחירות במצרים, תום פרידמן מניו יורק טיימס, בעצם כולם חגגו האביב. בואו נחדד את התוצאות. לא בלה-לה-לנד, אלא במציאות שנקראת מצרים. מי יודע מה התוצאות? כמה קיבלו האסלאמיסטים? 70%. אז זה מחולק. האחים המוסלמים קיבלו 40%, והקיצונים יותר, הסלאפים, קיבלו עוד 35%. כלומר, 75% זה בין האסלאם המאוד מאוד קיצוני לאסלאם המאוד מאוד מאוד קיצוני. אבל בואו לא נלך רחוק. בואו נדבר על יהודה ושומרון. בואו נדבר על הרשות הפלסטינית. אתם יודעים שהיו בחירות דמוקרטיות פעם אחת, ב-2006. מה היו התוצאות? בואו אני אגיד לכם. יש להם גם פרלמנט נבחר דמוקרטי. 132 מושבים. מתוכם 76 מושבים של החמאס, ו-48 מושבים של פתח, שהם כאילו המתונים, וגם לזה נגיע. זאת אומרת, 57% מהמושבים ברשות הפלסטינית, שהם כאילו המתונים, זה חמאס. עכשיו תמיד יש להם תירוצים. יגידו פה ושם, פיצולים, מנגנון, אני לא יודע. אני מסתכל על מציאות, לא על ההסברים תמיד. אבל עד כאן הבשורות הרעות. הבשורות הרעות זה לא יהיה הסדר. לא יהיה הסדר, אני אומר לכם, בדורנו. אבל לא צריך להתאבל. לא צריך להתאבל. נסעתי לדרום עכשיו, נוסעים לצפון, פתאום יש כבישים יפים, פתאום החינוך משתפר. אנחנו צריכים להפסיק להיות בני ערובה לפתרון הסכסוך. עכשיו, מה אני כן מציע? אני חושב שאולי חלקכם כבר מכיר את זה. רק דקה. מה? פחות מדקה. אני מציע להכיל את הריבונות הישראלית באופן חד צדדי על השטחים הישראלים ביהודה ושומרון, שזה שטחי C, שם גרים 100% מהישראלים, 350,000, ורק 48,000 ערבים. להציע לאותם ערבים אזרחות, חלקם ייקח, חלקם לא, אבל בזה אנחנו שומטים את השטיח מתחת לטיעון אפרטהייד, ואז כמו שכונת רמות, כמו שכונת גילו, כמו הכותל המערבי, הוחל ריבוניות, אף אחד בעולם לא מכיר, כמו רמת הגולן. מי בעולם מכיר בריבונות שלנו ברמת הגולן? אף אחד. אבל אנחנו מכירים. ויש לזה משמעות. ואז לא יהיה חייל שרב עם פלסטינים, כי יהיו שם שוטרים. זה באמת לא בסדר מה שקרה.
זה היה צריך להיות שוטרים, כי זה היה צריך להיות מדינת ישראל. בקעת הירדן צריכה להיות מדינת ישראל. בשאר המקום, הפלסטינים שהמשיכו לנהל את החיים של עצמם, אין לי חפץ ורצון לגבות מהם מיסים, לעסוק בחינוך, בביוב, בכל הדברים, לייצר להם רצף תחבורתי, שערבי יוכל לנסוע מכל מקום לכל מקום בלי לראות יהודים, לחתוך את כל קשר בין עזה ליהודה ושומרון, לא צריך את הג'יפה של עזה שיובא דרך המעבר הבטוח לתוך יהודה ושומרון השלווה, ויהודה ושומרון זה שטח שלב באופן יחסי, בוודאי לעזה או לצפון או לדרום. אלה עיקרי התוכנית, זו תוכנית חד צדדית. אני עוסק בלדבר איתכם. אני לא יהיה הסדר. גם אם יגידו את זה 20 פעם או 2000 פעם לא יהיה הסדר, אז השיח הוא בתוך הציבור הישראלי בפעולה חד צדדית. ידענו חד צדדית לגרש 8,000 יהודים מהבית, יכולים גם, כמו בגילו, כמו ברמות, להכיל גם באריאל, מעלה אדומים, בקעת הירדן, ים המלח וההתיישבות. מילה אחרונה, על פי התוכנית, אף ערבי ואף ישראלי לא מגורש מביתו לעולם ועד. לא מגרשים אנשים מהבית שלהם. נקודה. אמרנו במכלול של מתווים להסדר, אי הסדר, הישארות על סטטוס קוו, אז נרד קצת לעומקם של פרטים ונעסוק באופיו של הסדר עתידי, אם וכאשר, לשיטתו של בנט צריך להשאיר את המצב על כנו. אז בואו אנחנו נשמע את עמדתם של הדוברים. מר אלג'ארמי, מה דעתך? אופיו של הסדר עתידי, ירידה לפרטים. אני חושב שכל פלסטיני, מתון או לא מתון, לא יקבל הסדר מדיני פחות מגבולות 67. הפלסטינים מתפשרים על כך שהם מסכימים להחלפת שטחים מוסכמת תוך אחוזים קטנים. אף אחד לא יעיז בדורותינו וגם בדורות הבאות לקבל מדינה פלסטינית פחות מהשטח של השטחים הכבושים ב-1967. ופה אמר ראש מועצת יש"ע לשעבר שהוא בעצם מציע סיפוח לשטחים. אני אומר לך שיש לך שטחים בזירה הפלסטינית. אנשי חמאס והג'יהאד האסלאמי אומרים אותו דבר, אז למה אתם מתקודדים עם הישראלים עד 22% מהשטח של פלסטין ההיסטורית? איפה הייתה פלסטין בהיסטוריה? איפה הייתה פלסטין בהיסטוריה? איפה הייתה פלסטין חברים, רק תגיד מה אני שואל שאלה אחת, איפה? תפתח ספר היסטוריה, תראה לי מקום אחד שהיה פלסטין ותענה על זה. לפני שקמה ישראל, האזור הזה נקרא פלסטין. אתה יודע? חברים, אנחנו נאפשר לו להשיב. זו היסטוריה. אני לא מתווכח איתכם, אבל תקראו היסטוריה. האזור הזה, לפני שנקרא ישראל, היה פלסטין, ורק פלסטין. לא היה לו שום אחר. אין לו שם אחר חוץ מפלסטין. איזה מטבע היה בפלסטין? חברים, אנחנו נשמור על תרבותיות. אני יודע, אצלי יש ג'יני פלסטיני, יש מטבע פלסטיני, נקרא ג'יני פלסטיני. תחזור להיסטוריה. זה דבר אחר, אני לא מתווכח על היסטוריה. חברים. אני לא מתווכח על היסטוריה עכשיו. חברים, אנחנו נשמור על תרבותיות, אני לא אאפשר פה. בסדר. יש לנו אנשים, עכשיו הם מאוד, מדברים, אתם, ההנהגה הפלסטינית, אתם בוגדים, כי אתם מדברים על מדינה פלסטינית בגבולות 67, אתם רק רוצים 22% מהשטח של פלסטין ההיסטורית. אז נשאיר את הסכסוך פתוח ואנחנו נקבל את כל השטח, גם בסיפוח, בלי סיפוח. הפלסטינים עוד כמה שנים יהיו רוב בין הנהר לים. זה צריך לדעת. עכשיו אנחנו נאפשר התורה של המתנחלים מנצחת
באזור הזה לא יהיו שתי מדינות לשני עמים, אז תהיה מדינה דו-לאומית או מדינה לכל תושביה הפלסטינים יקבלו רוב. גם אם תהיה מדינת אפרטהייד כמו דרום אפריקה לשעבר. אתם צריכים לדעת, יש לכם רק שתי אופציות. אחת, פתרון של מדינות על בסיס גבולות 67, שניים, מדינה לכל העמים, לשני העמים. אם אתם לא רוצים מדינה יהודית, אז תקבלו מדינה דו-לאומית או מדינה לכל תושביה. זו רק האופציה היחידה אם אתם לא צריכים פתרון של שתי מדינות. אני אגיד לכם, הפלסטינים סבלו בראשית המאה ה-20 ויכולים לספור עוד 100 ו-200 שנים. אבל בלי לענות על השאיפות הלאומיות של העם הפלסטיני אין שלום ואני רוצה לומר לאדון פה שעכשיו כל הגבולות לא משרתות את הביטחון של ישראל, כי יש טילים עכשיו לא רק מרצועת עזה, זורקים מכל מקום שמגיעים ללב של ישראל, וכל הביטחון שלכם לא שווה כלום מול הטילים שעכשיו מתחילים. תשמע, הפתרון, אני יודע, אם אתם רוצים לחיות במלחמה, אז תבקשו. אם אתם רוצים לחיות בשלום, אז צריכים לעשות הסדר מדיני. יש לכם את היוזמה הערבית לשלום, 22 מדינות של העולם הערבי מוכנות לעשות שלום, נורמליזציה, שיתוף פעולה כלכלי עם ישראל על בסיס גבולות 67. או תקחו את ההצעה הזאת, או תמשיכו במה שאתם רוצים. קצת היסטוריה ואז עתיד. הייתה מדינה פלסטינית. מתי נוסדה? ישראל נוסדה ב-1948. מתי נוסדה? מה היו הגבולות שלה? מה היה המטבע שלה? מה היה ההמנון שלה? מי היו המנהיגים? חוץ מערפאת, הפלסטין. עכשיו בוא אני אתן לך טיפה היסטוריה, פשוט לסבר את האוזן. אני אקריא לך משפט שאמר אחד מראשי הציונות. לא ארץ נוכריה לקחנו, ולא ברכוש זרים משלנו, כי אם נחלת אבותינו, אשר בידי אובינו, בעת מן העיתים, בלא משפט נכבשה, כלומר אחרים באו וכבשו אותה, ואנחנו כאשר הייתה לנו עת, הושיבונו נחלת אבותינו. מי אמר את זה? בן גוריון? הרצל? החשמונאים. שמעון החשמונאי לפני 2500 שנה. אז ההיסטוריה, ארץ ישראל, שייכת לעם ישראל, מתחילה. אתם שתיים, אני אחד, אז תן לי קצת. עכשיו בוא נדבר על זה. תן למיעוט בונוס, מיעוט פה, רוב בעם. יש פה משהו מאוד מטעה, כי מר אג'רמי הוא באמת מדבר יפה, אבל את מי הוא מייצג? הרי הרוב המוחץ של הפלסטינים בחרו בחמאס. עכשיו, החמאס לא אומר את מה שהוא אומר. 57 מתוך 76 מ-132 תפתחו. 42% קיבלו חמאס בגלל שיטת הבחירות שלנו. ברור, בגלל. עכשיו הם מקבלים אפילו 20%. ברור, היו מקבלים כמו שבמצרים, תמיד היו. אנחנו נאפשר נפתלי להתבטא. עכשיו, בואו נבין, בעצם, אתם יודעים מה? מה הבעיה הבסיסית עם הפלסטינים? הם באים בעברית, מדברים יפה, ובערבית עושים דברים אחרים. בואו נדבר על אשרף אג'רמי עצמו. בואו נקריא לכם משהו שאתה אמרת, אני פשוט רוצה להבין. מתי התחולל אצלך שינוי העומק? בשנות 2000 ככה, מתי עברת למחנה השלום? לא, אני מנסה להבין, אני רוצה לדעת אם זה לפני או אחרי. לפני, אוקיי. חברים,
2008. אין ספק שמדובר באירוע היסטורי וחשוב לעם הפלסטיני, הלבנוני ולאומה הערבית בכלל. זהו ניצחון גדול. כלומר, שחרור בכיר האסירים הערביים. הלוחם הגיבור סמיר קונטר, אני מקריא לכם מה עשה אותו סמיר קונטר. סמיר קונטר, ואני מקריא את פרטי האירוע. סמיר קונטר ירה בדני ארן באזור נהריה, מטווח קצר בגבו, והרגו מול עיניה של ביתו עינת, בת ה4. ולאחר מכן הרג גם את עינת בת ה4, כשהוא מוחץ את ראשה בכת הרובה כנגד סלע ומרסק את גולגלתה. אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש לקרוא לו גיבור? הוא עדיין גיבור בעיניך? ולמה בעברית אתה מדבר יפה ובערבית אתה משבח אותו? וזאת הסיבה שאני לא לך שמח. 16 ביולי 2008. תשמעו. אני אומר באופן כללי, אין אף אחד מהמנהיגים הפלסטינים לא מדבר על האסירים כגיבורים. למרות שההנהגה הפלסטינית לא מקבלת כל מה שעושים האסירים הפלסטינים. וכפי שאתם מדברים על חיילים שלכם שטובחים אנשים אזרחים. אנחנו לא קוראים לכיכר בשם ברוך גולדשטיין. אנחנו קוראים, הגיבורים שלנו זה לא נתניהו וכאן סמש. ממשלת ישראל, איך אתה לא מתבייש? איך אתה לא מתבייש? ממשלת ישראל, אני מגנה את ברוך גולדשטיין. אז אל תגיד לי, אתה חצוף שאתה אומר לי סתם. תסתכל על עצמך בחברון שלך. חברון השני, חברון נפתלי, בוא נאפשר גולדשטיין, וזה ממשלת ישראל, כל המדינה מגנה את ברוך גולדשטיין. רבותיי, אנחנו חייבים להמשיך בדיון. תשמע, בעצם מה שעשה סמיר קונטר זה היה ב-1979. אבל הוא גיבור ב-2008. תשמע, תן לו לענות. סמיר קונטר נכנס לכלא כשהיה בן 16 שנים. אתה לא יודע, אני מכיר את סמיר קונטר. סמיר קונטר בעצם עושה איזה מסר מכלא נפחא, שהוא היה מנחם את ראש הממשלה לשעבר שנרצח יצחק רבין. תשמע, אתה לא יודע איך עוברים מהאסירים. אתה עדיין חושב שגיבור כן או לא? אתה עדיין חושב נחזור שאלת כן או לא? גיבור או לא גיבור באופן כללי. אני מדבר על כל האסירים הפלסטינים. סמיר קונטר עדיין גיבור או לא? שאלה פשוטה, כן או לא? אני אומר לך באופן כללי. כל האסירים הפלסטינים נחשבים לגיבורים בעיני העם שלהם. זה עובדה. גם אתם מדברים עם לא יודע מי, להנהגה הפלסטינית שמדבר אותו דבר. אבל אני כאדם מגנה כל אלימות נגד אזרחים, אם זה בישראל. בעברית או בערבית? בערבית ובעברית. בערבית ועברית. תקרא את המאמרים שלי. אני הייתי כותב נגד כל פיגוע בישראל. אני שואל, עדיין לא מתוך אהבת ציון. למה אתה מתקשר? בגלל שאני יודע שמעשה אלימות נגד אזרחים פוגעת באינטרס הלאומי הפלסטיני. בגלל זה. לא בגלל שזה לא בסדר. תשמע. אני עכשיו אתה מתווכח איתי איך אני כשר, כאשר הייתי שר לענייני אסירים, תשמע, אף מנהיג פלסטיני לא יכול לדבר בענייני אסירים אלא שהם גיבורים, שהם בעצם ויקטים לסכסוך הזה. הם אנשים... זה קורבן? קורבן, כן. סמיר קונטר הוא קורבן. כולם קורבנים. כאשר אנחנו נאלצנו במצב להתנגדות לכיבוש, אנחנו קורבנים. גם כאשר אדם עושה טעות או עושה... מה זה טעות? סוגיה קשה, מורכבת.
הדברים שאנחנו שומעים הם לא פשוטים לאוזן, אבל בואו נפגין איפוק. רבותיי, הדברים האלה לא פשוטים לאוזן, בואו נאפשר לו לסיים. בסדר, אני יודע שמה שאומר לא מוצא חן בעיניכם. זו לא בעיה. זה מקומם. מקומם, זה בסדר, אוקיי, בסדר. אני בעצם כתבתי מאמרים בעיתונות הפלסטינית שאני נגד כל פיגוע נגד אזרחים ישראלים חפים מפשע. וחיילים? וחיילים לא. רבותיי, הדברים הם קשים, בוודאי שאנחנו לא מסכימים איתו, בואו נאפשר לו לסיים את הדברים בצורה מכובדת. אני בעצמי נלחמתי נגד צה"ל בלבנון ב-1982 ואני גאה בזה. אני גאה בזה, וזה הרקורד שלי. כאשר אני מדבר שלום, אני מדבר על רקורד של נחמה נגד הצבא, צבא הכיבוש הישראלי. זה דבר אחר. אנחנו עכשיו מדברים על תהליך מדיני על שלום. אם אנחנו חוזרים להיסטוריה, יש נרטיב פלסטיני מקובל בעולם כולו. לא רק בישראל לא מכירים, אבל בעולם כולו מקובל. הנרטיב ההיסטורי שלנו מקובל. תודה. האזור הזה לא היה מדינת פלסטין, לא היו מדינות באזור. היה השטח הזה פלסטין. יש מטבע ששמו ג'ני פלסטין. בסדר, בריטים לא בריטים, הבריטים כובשים. רבותיי, טוב, אנחנו חייבים לסיים את החלק הזה. תודה. אנחנו יכולים לדבר כאן על היסטוריה שעות, אני יכול גם להבטיח לכם שכשהיה יושב כאן באולם אחר, במדינה אחרת, צפון אירי בריטי, אז הם היו מתעבים אחד את השני, את הצבאות אחד של השני, ואני שייך לצבא הישראלי. אם הייתי פוגש אותו והייתי בחיים ב-82 על מדים, כנראה שהייתי פוגע בו קשות, אבל אנחנו נמצאים במקום אחר. אנחנו נמצאים במקום שמאז 64, כשקם הארגון שהוא שייך לו לשחרור פלסטין, נש"א. 64. כן, אני לא חוכמולוג כזה גדול, שנייה אני אסביר. אבל אני לא מתכחש להם. טל, בוא תתייחס לעצם העניין. בוא תשמע משפט עד הסוף. כשזה קם ב-64, זה לא קם בגלל מה שקרה ב-67, נכון? כולנו יודעים את זה? כשזה קם ב-64, זה לא קם כדי לסיים את מה שהתחיל ב-67. אבל תנועות פוליטיות משתנות. גם מנהיגי הליכוד הגדולים ביותר של ארץ ישראל השלמה, אם היינו יושבים פה ב-73, 72, היו מדברים שאסור בתכלית האיסור לוותר על חבלי ארץ אהובים בסיני. אוקיי? המנהיג שהוביל את ההתנתקות, גם הוא השתנה. אוקיי? תקראו לו מושחת, תקראו לו מה שלא תקראו לו, גם לערפאת קוראים בכל מיני שמות. בסופו של דבר, ב-88, זה תאריך שפחות מכירים, התקבלה הכרעה היסטורית בצד השני, שעד אז, אני, לפחות מהפרספקטיבה שלי, ולדעתי של כל אדם ציוני, מי שרצה להפוך את כל השטח לפלסטין, היה אויב גמור. מי שהסכים, החל מ-88, וב-93 גם להכיר בזכות לביטחון ולשלום. להגיד שהם כיבדו את זה בצורה מושלמת, אני האחרון שיגיד. אבל קרה שם מהפך, חשוב לדעת אותו, שב-88 הסכימו להכיל את ישראל בגבולות מסוימים. אנחנו לא נחזור לגבולות, אני חושב שגם אשרף יודע שהיום אי אפשר לחזור לגבולות 67 כמו שהם. יש ויכוח, אחד רוצה חילופי שטחים באחוז כזה, אחר באחוז הזה, אף אחד כאן לא קרטוגרף מדופלם או גנרל כדי לקבוע בדיוק עכשיו האם זה 2.5% או 10% או 2%. אבל אני חייב לומר שהשיח של נפתלי הוא מדאיג אותי, לא כי אני לא יכול להזדהות עם הרבה דברים שהוא אומר, אלא כי קל לי מדי להזדהות עם מה שהוא אומר. אני חוזר אחורה לא אלפי שנים למה שכתבו החשמונאים. רק דקה לסיום. אני חוזר רק לשנות ה-70. כאשר התפזרו פה באוויר הצעות של סאדאת, אנחנו ישבנו ודיברנו עם הנשיא שלנו, שמעון פרס.
הוא מספר שכשהם שמעו לראשונה את ההצעות שלום של סאדאת, שהתפזרו לפני מלחמת יום הכיפורים, אמרו שהוא חלש, אמרו שהוא קרא לציונות נאציזם, מה שנכון. אמרו שהספר שהוא מוכר במצרים זה פרוטוקולים של זקני ציון, הכל נכון. והתעלמו מההצעות שלו לפשרה, שאותה השגנו אחרי 2,600 ארונות של חיילים שהגיעו הביתה. לא בגלל עיבובי השלום, אלא בגלל הזכיחות שמאפיינת היום את נפתלי בנט, ואנשים שחושבים שהמצב הקיים עם מיליונים, לא 2, לא 3, גם לפי הדמוגרפים שלמדו במשרד החוץ של יורם אטינגר, גם הם יודעים שיש מיליונים של פלסטינים ממערב לירדן, ושהם, גם לפי שיטת נפתלי, לא הולכים לשום מקום. הם לא הולכים לשום מקום, צריך להגיע לפשרה. הפשרה היא לא עולה בנרטיב שלי. אם הייתם שואלים אותי איך אני אחנך את ילדיי, כן, יש להם זיקה לחברון ולשילה ולבית אל. האם שם הם גם צריכים להיקבר, כי שם יקברו גם אבות אבותיי? לא, אז אנחנו נמצא פתרון שמוסכם על שני הצדדים, וזה היתרון היחיד. פתרון שתי המדינות שאני פה מדבר בשבחו, הוא לא פתרון מושלם, הוא מלא סיכונים. אבל אנחנו חייבים לחשוב לרגע איזה סיכונים עומדים כאשר אנחנו בזכיחות המאפיינת את נפתלי, אומרים שאנחנו נשחק דומינו עם השטח ונספח את מה שחשוב גם להבין קצת גיאוגרפיה. הערים שהוא לא רוצה לספח, הערים עם האוכלוסייה הפלסטינית, מוקפות בבקעת הירדן ובשטחים שהוא רוצה לספח. כלומר זה וואחד אפרטהייד מר נפתלי בנט, ועל זה אתה סופר לא דמוקרט. אני לא רוצה להיות במדינה של אשרף, אני רוצה למצוא את הפשרה המוסכמת לחיות כאזרחים שווים עם נפתלי, ומי שיושב... אז זה מוביל אותי באמת לשאלה המרכזית, גם של אלה הפרגמטיים בחברה הישראלית, וגם של אלה שרואים מתווה של הסדר עתידי, והשאלה היא אליך אשרף, האם יש פרטנר רציני בצד הפלסטיני שמסוגל להוביל לפשרות כואבות, שמסוגל באמת לקדם הסדר מדיני? אני חושב שיש הנהגה הפלסטינית הנוכחית בראשות מחמוד עבאס מקבלת עליה באחריות גבוהה מאוד, והיא מדברת לא רק מול הציבור הישראלי ומול העולם, מול גם הציבור הפלסטיני, שהיא מקבלת פשרה היסטורית על בסיס גבולות 67, על פתרון של שתי מדינות, והפלסטינים מתבשלים בכל העניינים, אם זה בעניין הפליטים, אם זה מזרח ירושלים, אם זה גבולות, אם זה ביטחון, כל העניינים של הסכסוך הפלסטינים מתבשלים. אבל מילת הקסם להנהגה הפלסטינית והציבור הפלסטיני כולו, גם אנשי חמאס וג'יהאד האסלאמי אמרו שהם יקבלו מדינה פלסטינית בגבולות 67. נכון שהם לא יכירו בישראל, אבל יקבלו פתרון כזה, וזה חשוב. עכשיו יש קונסנזוס לאומי פלסטיני שמדבר שאנחנו רוצים מדינה משלנו על בסיס גבולות 67, וזו הזדמנות פז. אני חושב שעוד כמה שנים היוזמה הזאת לא תהיה על השולחן. זו מה שאמרו בפסגת בגדד הערבית האחרונה, אתם לא שמעתם. בפסגה, בהצהרה שלה אמרה שהיוזמה הערבית לשלום לא תהיה לנצח על השולחן. זה סוטה מהשאלה. השאלה המרכזית, האם מה זה